מכבי חיפה מארחת את הפועל אילת, מחזור ה-19. לויד. רדוול מכניס כדור נפלא לעמית ברקץ. שעושה מזה שתי נקודות. ברקץ, קיצ'ן. רדוול מקורא את הכדור בפנים. שתי נקודות קלות. עכשיו סמכון. לויד. עוד פעם ברקץ, איזה חסימה של ווילי וורקמן. גלייזר. שמחון. זורק מעל גסקינס, שם את שתי הנקודות. כמעט 14 כאלה למשחק. גסקינס עולה לעוד שלשה, ותופר גם את זה. ירצו לנצח פה בשביל לתת לעצמם איזשהו פתרון. במאבק הפנימי ביניהם, בינתיים אנחנו רואים את הסל הזה של ג'ורדין לויד. קיצ'ן מהבית הכדור, זגרם, יוצא למתפרצת, ושם שתי נקודות, סוחט את העבירה. לויד היה במקום בשביל להשתלט על הכדור הזה. עכשיו טרדואל, יוצא את שמחון שעולה לעוד שלשה, וקולע עוד שלשה, ארבע שלשות לעמית שמחון, 14 נקודות. יוצא את עצמו לפנים מול ברקוביץ' שלא מקבל את הכדור, וברנדון באומן. מטביע את הכדור הזה, והוא חוזר של הקבוצה הביתית. יבזור עכשיו ל3, הנה זה, שלשה של דגן יבזורי, שמעלה את חיפה ליתרון ראשון במשחק. מולות בירקץ, באומן, מכסים את הכדור לבקמן, שקיבל בחסימה את לויד, והוא עולה לדנק נפלא, כאילו לא היה מולו אף אחד. מאבד את הכדור, קיצ'ן עכשיו מוביל את המתפרצת לטרדוול! שמכניס את הכדור הזה לתוך הטבעת. שש פעמים, שעשה את זה העונה. ערב עם שש כבר, ועכשיו יכול לעשות מזה 8, עושה מזה 8, עמית ברקץ, פשוט פנטסטי. אבי. לויד. לוקח סטפק הזה, שם שתי נקודות. לא מצליח מול הלחץ, גרם לוקח את הכדור, שם שתי נקודות קלות ומתפרצת. גסקינס עם הגב על הסל, כדור לגריפין. סלחתור פנימה, שם שתי נקודות. כדור אחרון במחצית, הובר. הובר ללא נקודות עדיין הערב. רג'י בקנר, רדואל. קיצ'ן, קבל את החסימה. מתן כדור לטרדוול שעולה לזריקה לא קלה אבל הצליח לקלוע אותה. שמחון חזר ללויד, צ'ימי לטובר עולה לזריקה, הצליח לשים את הנקודות. טסתי לעמית שמחון שמכיר את האולם הזה, מכיר את הפרקט הזה, שיחק פה. אבל עכשיו רג'י בקנר מקבל כדור פנטסטי מגסקינס. פתרון חוזר להיות 9 באומן. תמי ישראלי בחוץ עולה לשלשה, קולע את זה, שלשת גוני קלאסית. שהוא ינסה לקלוע את הסל, בינתיים זה קיצ'ן. נחסם על ידי ברנדון באומן. 5 שניות על שעון הזריקות. לויד. מצמחון. לך לסל, וזה גלגל את הכדור הזה פנימה. אם זה נתון פשוט בלתי נתפס, 20 כדורים חוזרים יותר לאילת הערב. גסקינס, צריך לנער מעצמו את המגן שלו, קיצ'ן. קיצ'ן, נכנסה לסל קרובטי של דרווין קיצ'ן, מחזיר את היתרון ל-10. גסקינס הולך לסל, נעצר, מוציא לגרם, לא טוב, ג'ורדן לויד יהיה לבד, יעלה לדנק! פועל אילת ביתרון 86 מול 74. וורקמן. בלייזר עולה לשלושה, קולע אותה! בלייזר עוד שלושה, לא, נכנס. 3 שניות אחרונות, תביא צמחון נקדרר, מאמנים לוחצים ידיים. סיום המשחק! פועל אלה 90, מכבי חיפה 80, ניצחון חוץ יקר מאוד.